Πάμε χρονά. Για άλλα. Πιντέχος, por favor. Nomad, this is Matchway. This is Nomad. Go ahead. I'm in position. Here are my coordinates. Remember, don't be seen, don't be heard, and don't drop any bodies. Merci. Yeah. לא רצת פשוט. אני רוצה אחרי זה לחזור למסע. רציתי? לא רצת. מה זה לא רצתי? עוד לא נכנס למשחק, רק עכשיו נכנס. אוקיי. אני רוצה אחרי זה לחזור לבסיס הזה ולחסל פה את כולם. לא יכול. אתה רק מתקרב לפה, וזה מישן פן. בלי משימה, בלי כלום, ניסיתי כבר. יאללה, בוא נטפס. יאללה. בוא נעשה את זה לאט לאט, תעלו. שיט, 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 שיט. תכופפו. תביא לי מתי לקפוץ. הוא נמצא לידינו, הוא עושה לנו גב. וואי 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 וואי, הוא בא אליי. הוא בא אליי, הוא מגלה אותי תכף. תזוז משם בסקילה. טוב, אני מאחורה. זהו, הוא מסתכל עליי. זהו, עכשיו הוא חזר, בוא. בוא. שיט, איפה מישהו? תראה. למה המשכת להיות מאחוריו? כי פחדתי שהוא יסתובב כל רגע. יאללה, לילה טוב אנשים. טוב, לילה טוב לכולם. יאללה, לילה טוב.